אתמול הביאו לידי ספר בשם נבואה. נדמה לי שהאחראי לזה זה הרב השאול עליה מצוות. יש שם הרבה נבואות שהתקיימו, בעיקר נבואות גאולה, נבואות של חשיבות של ארץ ישראל וכדומה. ביקשו ממני באמת להתחיל לעסוק בספר הזה ולתגם אותו בשפה שלנו. שם השפה היא יותר מדעית, כללית, יש שם תמונות מריבות עין, כדאי שכל יהודי יהיה לו את הספר הזה בבית. אני חושב אף פעם שיש כאלה שאולי יש דברים שם שלא בדיוק ברוח שלנו, יש שם תוספות מסוימות. אבל בעצם הדבר, אולי כמו שהם ביקשו ממני, ביקשו ממני באמת שאנחנו נעסוק מכאן ואילך ובלי נדר, נשתדל כל יום מעט לדבר על הנבואות שלנגד עינינו. במיוחד נבואה אחת שהיא קרה עד למאוד, למה? כי היום כבר לא רואים אותה. אנחנו, הדור הקודם, זכינו לראות אותה בכל עוצמתה. גם בזמני כבר, בתור ילד, כבר התחיל לטשטש, אבל עוד היה חריף מאוד. אני נסעתי לבאר שבע כשסללו את הכביש עם הבן דוד שלי שהיה מוביל את האספלט, לסלול את הכביש. זכורה אני של מי בירושלים עד בית שבע, כל הכביש היה שומם, לא ראינו שום ירק עוד בילדותי, והיום עולם אחר לגמרי. חז"ל אומרים לנו פשט בפסוק, כתוב ושממו אויביך עליה. אנחנו, זה אחד הדברים שאני רוצה לשנן לכם ולהסביר לכם כמה זה חשוב שלא לשכוח האלה שראינו את זה, אנחנו ראינו את השממה בכל כוחה. אומנם לפנינו היה עוד יותר חמור, הביצות וכדומה, זאת, אני זאת כבר ראיתי אחרי הביצות שייבשו במאה השערים. אני גרתי באזור מאה השערים, שם גם הייתה ביצה גדולה בבית ישראל, אפשר ישיבת מיר היום. שם הייתה ביצה גדולה מאוד, ואנשי מאה שערים ייבשו אותה, כי היה שם מחלות, המלאריה, כל הדברים הללו היו, עוד בזמננו זכינו לראות קצת מהשממה, או לא קצת מהשממה, השממה גדולה מאוד, את ההבדל הגדול. זה אחד הניסים הגדולים שהיה 2000 שנה, נס קבוע. כמו שעם ישראל בארץ ישראל זכר, להפריח את זה, רק עם ישראל זכר. אנחנו רואים את הפריחה הגדולה של ארץ ישראל. את השממה כבר לא תראו, כמעט שדבר אחד אתם כן יכולים עוד קצת לראות. כשהיה שביתת נשק בתש"ח, העבירו קו בגבול, עשו את זה בית ירוקה. זה לא היה סתם ככה, עת ירוקה. עת ירוקה, אני חושב, משמיים היה ככה. קראו לזה הקו הירוק, בגלל שנכתב עת ירוקה. הקו הזה נעשה על ידי עת ירוקה, קראו לזה הקו הירוק. אני חושב שזה היה לזה השגיחה פרטית. כשקו ירוק היה, למה קו ירוק? זה בא למה, כשעברנו את הגבול אחרי מלחמת ששת הימים, היה כל כך בולט. הצד הישראלי היה ירוק, פורח וצומח. הצד השני, חום וצהוב, שממה, שממה, הכל. אמרתי, תראו איך שהקדוש ברוך הוא סובב, כדי שנסתכל ונבין את ה... אז עוד זכינו עוד פעם לראות, פעמיים ראיתי, בילדותי ראיתי, ואחר כך במלחמת ששת הימים, את העניין הזה, שממו אויביך עליה, שהקדוש ברוך הוא מבטיח שארץ ישראל, רק היהודים יכולים להפריח אותה, רק היהודים הקימו כאן מדינה, שיבת העמים הכנענים, בגלל שארץ ישראל בטבעה, היא לא מתאימה לשלטון אחד על כל השטח, רק היהודים יכלו לעשות מדינה על כל השטח, כי השטח של ארץ ישראל הוא מגוון מאוד, אז לכן היו כאן 7 עממים, כי לא מתאים לשלטון אחד על כל הארץ, רק היהודים יכלו לעשות שלטון על כל הארץ. אז כדי שנזכור, לכן אני חושב שבאמת הטילו עלינו אחריות לא פשוטה, להתחיל להזכיר לכם את הניסים הנפלאות שראינו ואנחנו רואים כל הזמן. והדור הצעיר פשוט לא יודע, הוא נולד לבן מוכן, הוא בא לתוך הגן עדן. אנחנו, כשראינו את השממה, יכולים להבחין את הדברים האלה ומרגישים צורך להעביר לדור הבא. באמת, בלי נדר, אני אשתדל, אם ירצה השם, לקחת מתשומת ליבי, ומכאן ואילך אולי כל יום בסוף השיעור, אתן לכם איזה קטע קטן של הניסים שראינו עינינו,
ניסים הנפלאות שכל הזמן כדי שנרגיש ונודה לקדוש ברוך הוא על הרוב חסדיו וגם לחזק את האמונה הפשוטה לראות את הקדוש ברוך הוא בכל פינה ופינה.